מדברים על מסור ממש מקצועי, יש לנו שתי מתנים, יש לנו התנה נייחת, ביתית, מקצועית, שישה מסוריות. זה הכי, הכי, הכי פשוט זה להכניס את, את המסורית בפנים. שימו לב, מכניסים בחצי סיבוב, מכניסים את המסורית, נותנים פה חצי סיבוב, הופ, היא נכנסה. זהו. אוקיי? חד וחלק ופשוט. הכי חשוב להכניס את המסורית לפני שמכניסים את ה... איך קוראים לו? את הסוללה, כדי על מנת שחלילה בזמן ההכנסה לא נפיל בטעות ונפגע בידיים שלנו. עכשיו נכניס את המתן, את הסוללה, הכנסנו את הסוללה, ושימו לב, זה עובד, יש לנו גם ביטחון שסוגר. עכשיו זה עובד, ומפה אנחנו מתחילים כבר לחתוך בצורה מקצועית את החתיכת עץ שאנחנו רוצים. שימו לב, מדהים. חתכנו את זה, זה החתיכת עץ בשניות, לא פשוט, חתיכה מאוד עבה ועץ מלא, לא MDF. תודה רבה להזמנות, 050-649-6875. תודה.